שלום עליכם, ערב שבת שלום, אחים ואחיות יקרים. ערב שבת קודש פרשת נוח. אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה כלל ועיקר. קשה מאוד לכולנו, הזיכרונות, הצפים, המראות הקשים שראו אנשים, השמועות ששמענו, הלא משמע אוזן דאבה נפשנו. ורבותיי, יש הרבה מה ללמוד בפרשת שבוע זו. נוח בדורו לא התפלל על דורו מספיק. אם היה מתפלל עליהם, יכל להציל אותם. זוהר הקדוש אומר שכשהוא יצא מהטבעה, אז הוא בכה. ואז אמר לו הקדוש ברוך הוא, רואה שוטה. איזה רואה אתה? אתה רואה של אדום? מעין, אתה לא התפללת בחוכמה. למה לא התפללת לפני כן? עכשיו אתה נזכר לבכות. נזכרת מאוחר. רבותיי, מה שהיה כואב מאוד, אבל היה. אבל השאלה מה יהיה? אנחנו מצפים רק לבשורות טובות. אבל עכשיו הזמן לבכות. לא חלילה אחרי שקורה, שלא יקרה. עכשיו הזמן לבכות. עכשיו הזמן להתפלל. עכשיו הזמן להרבות בזכויות. עכשיו הזמן להרבות בחסד, באחווה, להרבות באחדות. להתרחק ממחלוקת, משנאה, מקנאה ותחרות. בין איש לאשתו, בין בת לאמא, בין כלה לחמותה, בין שכנים, בין עובדים בעבודה. עובד מעביד, רבותיי, תדעו לכם, זה הכוח שלנו. רק זה יכול לשמור עלינו. לא שום דבר אחר. עזבו את כל השטויות, אנחנו ננצח. למה אתה סומך שאתה אומר, אנחנו ננצח? תגיד בעזרת השם. אבל הם לא יודעים, אבל אנחנו לפחות שיודעים, נגיד. בעזרת השם ננצח, ואיך? שאנחנו נצבור זכויות, שאנחנו נצבור מעשים טובים, שאנחנו נצבור לימוד תורה. שאנחנו נשלח את בנו ללמוד תורה, ניקח את הילדים שיקראו תהילים, נרכז את הכוח הגדול הזה שנקרא תינוקות של בית רבן, שהם מבטלים את כל הגזרות. זה הכוח שלנו. האמא היקרה שמדליקה נרות, תוריד דמעות כמו הנחל. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כל אחד ואחת מאיתנו, רבותיי, בידינו הגורל. אנשים שואלים אותי, הרב, מה יהיה? אמרתי, מה יהיה? תלוי בך, תלוי בנו. מה שאנחנו נעשה זה מה שיהיה. הגורל תלוי בידו של האדם. זה לא גורל כמו הגרלה. זה לא איזה רולטה רוסית שאולי תחיה ואולי לא. זה הכל נגזר מלמעלה. והכל על ידי המעשים שלה. ולא להיכנס לכל מיני מילים שאין בהם לא טעם ולא ריח. זה הגורל שלו, זה הזה שלו, זה הכל משמיים רבותיי, לכל כדור יש כתובת, לכל טיל יש כתובת. כשהקדוש ברוך הוא רוצה גם מטאטא יורה, כשהוא לא רוצה גם טנק לא יורה. כשהוא רוצה, השם יפיר הצד גויים למחשבות דמים, הוא שלח טיל ימין וזה הולך שמאלה. והטיל שם שישלחו ייפול על הראש שלהם, כמו שקרה להם כבר. חרבם תבוא בלבם וכשתות שברנה. מה הכוח? זה רק תורה. רק יראת שמיים. רק עוד להרבות חסד ועוד להרבות בתורה ועוד להרבות באמירת תהילים. רבותיי, זה הכוח שלנו. שבת קודש מתקרבת, כל אחד ינצל את השבת הזאת. אחים שלנו בגבול, מוסרים נפש. בואו אנחנו ליד השולחן נמסור נפש. כמה שזה זמן מצחיק. אתה ליד השולחן והסלטים, שם אולי תמסור טיפה מה זה למסור נפש. לא כמו החיילים שנמצאים בשטח. אבל מה שאתה מסוגל, אתה קצת תתאמץ יותר. עייף עוד טיפה לקרוא עוד איזה משניות, עוד איזה הלכות שבת, עוד כמה שירי שבת, עוד כמה חיזוקים, עוד כמה מילים טובות. לאחד לחברו, לבעל אשתו, לילדים. זו העבודה שלנו. רבותיי, אני בטוח, ואין לי ספק, אחד למיליון גם, שאנחנו ננצח, אבל איך? זה הניצחון שלנו. שאנחנו ננצח את היצר הרע, אז ודאי שבורא עולם יהיה בעזרנו, ואנחנו ננצח את המלחמה הגדולה הזו, הנוראה של הרשעים האלה, שהם רשעים ארורים, שהם אכזרים, והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתן, ינקה מהם, ינקה מאויבינו ושונאינו, חרבם תבוא ואימן כשלום תשברנה. שבור לנו את החיילים שלנו בריאים ושלמים, מוצלחים ומבורכים, שיחזרו כולם לביתם לחיים טובים ולחיים ושלום. שיחזיר את כל החטופים הביתה לחיים טובים ולשלום. לרפואה שלמה לכל הפצועים. ונראה בקרוב, בגאולה שלמה, ברחמים. אמן כן יהי רצון, שבת, שלום וברכה.